חברים, אנחנו היום בפרק מאוד חשוב, לא רק מרתק, כן? בדרך כלל פרקים איתך, פרופסור, זה מרתק, היום זה לא רק מרתק, זה חשוב. אפילו קריטי. קריטי, ולא סתם חשוב, אנחנו מדברים על הכסף, איך להתעשר, איך לפרוש עשיר. ואני לא לבד פה, איתי דוקטור לכלכלה, משה גרסטיין הבר. נכון, תודה. ובעזרתכם. ננסה להבין איך אנחנו נדע. איך אנחנו עושים את זה. כן. אז בואו קודם כל נטפל בבעיה, כדי שנבין שיש בעיה ואחרי זה נמצא את הפתרון, אוקיי? אז הבעיה שמשה ואני כבר עובדים עליה הרבה זמן, היא שהחיסכון הפנסיוני שאנחנו מצליחים לחסוך לאורך 35 שנות עבודה היום, לא יספיקו לאף אחד לחיות בעולם שבו תוחלת החיים גדלה וכן הלאה. פחות או יותר במדינת ישראל, האדם הממוצע שעובד 35 שנה ומגיע לאותם 70 אחוז בלתי, בלתי נישגים כמעט, במיוחד לחבר'ה הצעירים שמסתובבים כמה שנים בעולם וחושבים יש להם זמן עד שהם מתחילים לעבוד, כשמגיעים לגיל 67 פתאום מתברר <laughs> אין להם אפילו 70 אחוז. אז פחות או יותר הישראלי חוסך משהו כמו בין מיליון למיליון וחצי שקלים. ואנחנו גם חיים יותר, אתה רואה. והחיים, ותוחלת החיים הולכת וגדלה. כרגע תוחלת החיים במדינת ישראל זה 80, 81 לגבר ו85 פחות או יותר לאישה, אבל זה הולך וגדל, יש איזה קצב מסוים, יש כאלה טוענים כמה חודשים, יש אפילו מודלים שמראים אפילו כל עשור אנחנו מוסיפים בערך כשנתיים, שזה המון. והשאלה היא, איך אנחנו נחיה, <laughs> אם אנחנו חיים היום בממוצע 18 שנה בפנסיה, הכסף הזה בקושי מחזיק אותנו כל כך הרבה שנים, איך אנחנו נחיה 30 שנה בפנסיה. התחזיות מדברות על כך שהרבה מאוד אנשים, כשהם יגיעו לגיל הפרישה, הם יהיו בעוני. במיוחד שאנחנו, כל הקרנות למיניהן זה קרנות מצטברות, אתה אוסף, ומה שיש שם, אז שם אתה מוציא. אין כבר אה, פנסיה תקציבית שלא משנה כמה אתה חי, אתה ממשיך לקבל. אז פחות או יותר זו הבעיה, איך פותרים אותה. אז יש כאלה היום מנסים לומר, אפשר לפתור אותה לזה שמעלים את אה, גיל הפרישה. כמה אתה יכול להעלות את גיל הפרישה? כל שנה, שנתיים שאתה מעלה את גיל הפרישה, זה, זה סיפור פוליטי שהפוליטיקאים לא מסוגלים לעמוד בלחץ כנגדו. אתה יכול להוריד זכויות, ואז אתה עושה את הצרה עוד יותר גדולה כאשר אתה מגיע לגיל פרישה. ולמעשה חיפשנו, משה ואני, חיפשנו מודל שבעזרתו אנחנו יכולים לפתור את הבעיה. שבגיל הפרישה יהיה לך מספיק כסף, כדי לחיות כמה שאתה רוצה, בעזרת השם, בבריאות טובה וכמובן במשאבים הבסיסיים על מנת לחיות אה, בכ בכבוד ראוי. והדבר היותר חשוב זה שהמערכת לא תקרוס, כי בסופו של דבר יש יותר אנשים מבוגרים היום מאשר חבר'ה צעירים שנכנסים ומכניסים לקרנות אה, משאבים. ולא רק זה, אלא שהממשלות העתידיות לא יצטרכו להכניס כסף למתבגרים העתידיים מאחר שהקרנות התרוקנו. אחת המגמות שכל הזמן ודאי הישראלי שומע עליהן זה שביטוח לאומי מדבר על כך שבתחילת שנות ה-30 השל... של המאה ה-21 ייגמר לו הכסף. אז גם אלה שלא חסכו ועוד איכשהו ככה מקבלים את אותם אלפיים שקל בחודש, גם זה לא יהיה. זאת אומרת, מאיפה אתה תביא את המשאבים לכך שאוכלוסייה גדולה מאריכה ימים, ואוכלוסייה גדולה היא לא יכולה להסמך על חבר'ה צעירים שמכניסים לקרנות הללו. סוגיה שכל העולם עוסק בה, סוגיה שיש בה אה, מה שנקרא פצצות מתקתקות לעתיד של כולנו. כל מי שנמצא היום בגיל 20-30, אני מניח שכבר בבטן שלו הוא מרגיש או היא מרגישה שאנחנו נחסוך ונחסוך ונשים כספים ויכול להיות שכשנגיע ל ל ל לימים שנצטרך, אה, זה לא יהיה. והאמת היא שבתת מודע של כולנו אנחנו מרגישים את זה. אנחנו מרגישים את זה מכר... רק מהעובדה שאנשים משקיעים בנדלן וחוסכים בל... כדי שיהיה להם מה שנקרא ת... תזרים מזומנים אקסטרה מעבר ל... ל... לדברים הקטנים שמישהו אוהד איכשהו מבטיח לנו. איך פותרים את הבעיה הזו? מרבית הפוליטיקאים דוחים את הסוגיה. דוחים, אומרים יבוא הזמן, דור הבא יטפל בה. או שאומרים, טוב, אנחנו רק עושים תיקונים, ולעתיד לבוא, שהממשלות ימלאו את הבור. אבל זה לא דרך לפתור בעיות. אנחנו נמצאים בחקר העתיד, אנחנו צריכים לפתור בעיות עוד לפני שהן נוצרות. אוקיי, יכול להיות שעכשיו, ב-20-30 השנים הבאות, הבעיה פתורה איכשהו, לפי המודל הקיים, אבל בעוד 50 שנה, אנשים שנמצאים היום נכנסים לשוק העבודה, זה, זה כבר לא יפתור להם את הבעיה, אפילו המודל הנוכחי. לכן חיפשנו מודל, ואני רוצה אה, לתת קצת אה, קרדיט למשה, שכבר שנים רבות חושב על, ה, אה, על המודל האלטרנטיבי הזה. הוא נתן לו אפילו שם, הוא קרא לו עץ החרוב, על, אה, על, אה, על בסיס הסיפור של חוני המעגל, ש... שם איזה זרע שרק בעוד 70 שנה מישהו בכלל יצא, יצא ממנו פרי כלשהו. והוא פיתח מודל מאוד מעניין, שהוא מבוסס על מספר צירים שפותרים את הבעיה של החיסכון הפנסיוני של היום. ואני הייתי רוצה לתת למשה קצת להסביר על הצירים הללו, על הרעיונות המרכזיים של המודל החדש שיכול לפתור את הבעיה. שכולנו ככה שמים אותה בתת מודע שלנו היום. אז קודם כל אני הייתי רוצה להתחיל ולתת לך, דוד, ‫מחמאה גדולה מאוד, מכיוון שעד היום לא שמעתי אף אחד, ודאי לא אף אחד מהפוליטיקאים, ‫מבין ו... את העומק של הבעיה וגם את היכולת, את האפשרות לפתור אותה. ‫וכמה שהיו פוליטיקאים ציניים, ‫אז אנחנו יכולים להבין את זה ‫שעד לפני כמה שנים, ‫כמו שהזכרת, ‫הפנסיות היו פנסיות תקציביות. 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 ‫זאת אומרת, המדינה לעובדי מדינה, ‫המעסיק לעובדים שלו וכולי וכולי, ‫והבינו את העומק של הבעיה, ‫ואז החליטו לפתור אותה ‫על ידי זה שהעבירו את זה ‫אחד-אחד. לכתפיים השכוחות של האזרחים. זאת אומרת, היום האזרחים, כמו שהזכרת, הצעירים למשל, צעיר, צעירה, מתחילים את הדרך, הם צריכים להבין שהם צריכים להשקיע הרבה מההכנסות המעטות שלהם בכדי שיהיה להם משהו בעתיד, אבל הם גם צריכים לדעת איך לנהל את זה. מכיוון שהם לא יכולים סתם לזרוק את זה לאיזשהו מקום, הם צריכים גם... ודאי וודאי ל... לא לתוך בנקים, שנותנים כלום. זה בנקים, גם, גם החברות, החברות, לא נזכיר שמות, אבל גם החברות שמנהלות את הכספים, אז הן יודעות טוב מאוד לגבות את החוזה ניהול שלהן. הם קונים, מוכרים מניות, אז יש להם גם הוצאות, שהם מה שנקרא באנגלית, churning costs. ‫ובסופו של דבר יש מחקרים שאומרים ‫שמה שהיה מגיע, אפילו המעט שהיה מגיע ‫מתוך ההשקעות השונות, ‫אז 40% אחוז מזה הלכו בכדי לשלם את מחיר הניהול ההשקעות. ‫כשאנחנו באמת מדברים על השקעות, ‫זה לא יאומן, ‫אנחנו מדברים על השקעות, ‫תחילת הדרך, בואו נגיד, אנחנו, יחל... ‫אנחנו מדברים על גיל 70, ‫אז אם מישהו מתחיל בגיל 20, עד גיל 70 זה 50 שנה. זאת אומרת, הצעיר צעירה צריכים במשך, במשך 50 שנה לנהל את הכספים שלהם ולהבין, להשקיע, להפריש וכולי. זאת אומרת, הבעיה היא גדולה מאוד. אבל יש לנו אגב, עוד... אגב, זה סוג הבעיות שזה לא רק יגרום לאנשים ‫להיות uh, עניים כשהם יהיו uh, מבוגרים. זה סוג הבעיות שבחקר העתיד, אנחנו אומרים, יכולים להפיל שאול לתרבויות. זה המהפכות הגדולות הפוליטיות שיכולות להיווצר בעתיד, זה הזעם של אוכלוסיות, זה אה, תחושות שיכולות להוביל אפילו למלחמות, כי מלחמות אנחנו יודעים, אתה, אתה נכנס ל, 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 לקרובים אליך כדי לגנוב מהם. נכון. אז אם לא נפתור את הבעיה הזו עוד בעוד, בעוד מועד, עוד לפני שהיא נוצרה, אז אנחנו למעשה כמעט אה, מכניסים את הדור הבא שלנו לצרה הגדולה הזאת. אני רק הזאת. רוצה להגיד שחלק מהבעיות שיש עם רוסיה ובכלל, אחרי פירוק ברית המוצר, זה שמחקו לאנשים את כל החיסכון שלהם. נכון מאוד. כל מי שהיה לו כסף בבנק שנחשב אז להכי בטוח של המדינה, לא קיבל כלום, פשוט מחקו את זה. נכון מאוד, אגב, גם ביוון. ברגע שנכנסו לצרות צרורות, מחקו להרבה אנשים 30-40 אחוז מהחסכונות הפנסיונים שלהם. ומזלם של היוונים שהיו גרמנים ש... שבאו לעזרתם. אבל איך תדע, כשזה עולמי, ומדברים מדבר... פה על סוגיה עולמית, היא לא מדינה ספציפית זו או אחרת. אז אנחנו מדברים על פצצה, יותר מפצצת ממן, שיושבת כרגע ומחכה להתפוצץ. אם אנחנו לא נפתור אותה, לא עשר שנים לפני כן, אלא אתה צריך לפתור אותה שלושים עד חמישים שנה לפני כן. זה ברור שהיה צריך להתחיל לפתור אותה לפני עשרים שנה, אבל אנחנו היום פה, אז השאלה היא מתי כן נתחיל לעשות את זה. כמו שאתה אומר, אין לי ספק בכלל שאנחנו לא נגיע לשם אפילו, מכיוון שגם הכלכלה היום היא בנויה הרבה על ספקולציה, ואנחנו קונים ומוכרים ‫אותן מניות. זה לא חברות חדשות שנכנסות לשוק שאנחנו משקיעים בהן. אנחנו קונים ומוכרים מניות, וכל אחד אומר, התעשרתי מכיוון שהרבה אנשים משקיעים, כל הזמן נכנסים עליו כספים חדשים של חוסכים. אז זה מעלה את המחיר של המניות, אבל למעשה אין שם, לא נוצר עושר, לא נוצר wealth, כן? אין capital נוסף שנוצר. עכשיו, גם, גם בכדי לתת, בכדי להגיע לגיל 70, אנשים צריכים גם להיות שיהיה להם תעסוקה. הם צריכים גם שתהיה להם פרנסה. אז זה לא, אין מה... ‫ שם באמת גם כן אה, הפוכות. יש סיכוי שיותר ופחות אנשים יהיו מועסקים ככל שמתבגרים, גם בגלל שיהיו צר... אה, אה, דרישות פחותות יותר לכוח אדם, וגם בגלל שהם... כדי להמשיך להיות מועסק, אז צריך כל הזמן לשפר את ההכשרה שלך ולשנות מקצוע על מנת להמשיך להיות מועסק כל כך הרבה שנים. בדיוק, בדיוק זה. איך אנחנו פותרים את הבעיה? טוב, ‫מהו אתה... המודל שאנחנו <laughs> פיתחנו? ואולי כדאי להזכיר, המודל <laughs> נמצא באחד הספרים ש... שפרסמתי לפני בדיוק עשר שנים. וואו. <laughs> ואנחנו בדיוק ממש בפברואר, לפני עשר שנים, וואו, הספר הזה יצא. וואו, איך שהזמן בורח. ‫-כן, והמודל הזה מורחב ומתואר בהרחבה בפרקים האחרונים של הספר הזה. אבל בואו נסכם את זה בשביל אנשים שקצת התקשו לקרוא כלכלה סדורה. קודם כל אני חושב שכל אחד מאיתנו צריך לחשוב על זה. מכיוון שזה, גם, גם המבוגרים שחושבים שיש להם מספיק, מכיוון שחלק גדול ממה שהעושר שיש להם כרגע, או הקפיטל שיש לו כרגע, הוא מושקע בצורה כזו שאם הבורסות מתמוטטות, אז לא יהיה להם מספיק. אבל אנשים אומרים מהבורסה זה בסדר. לפי העבר, אחרי עשר שנים הכל מתיישר, אבל בן אדם מבוגר לא תמיד יש לו את העשר שנים. ‫אני היום לא יכול להגיד ‫שיש לי את העשר שנים. ‫אני מקווה שיהיו את העשר שנים, ‫אבל אני לא יכול להגיד. ‫זאת אומרת, הבורסה מתמוטטת היום, ‫אז וחל, נגיד 40 אחוז, ‫כמו שהיה לפני כמה שנים, ‫40 אחוז נמחקו, אז הבן אדם לא, ‫ואנשים, ובמיוחד אם אנשים אז פודים את מה שיש להם, ‫אז הם כבר אף, זאת, אף פעם לא... משה, בוא נפסיק להפחיד אותם. כן. ‫אני חושב שהם מספיק מפוחדים ‫למי שעדיין לא חשב על הבעיה. ‫אני בטוח שהרבה כבר חשבו על הבעיה. הצעירים אולי פחות חושבים שאף פעם הם לא יגיעו לזה, או הם חושבים יש עוד הרבה זמן. אבל איך אפשר לפתור את הבעיה הזו מהיסוד על מנת שבעוד 50 שנה לא תהיה בעיה? אוקיי. Okay. אז קודם כל אני מאמין באמונה שלמה מה שאני הולך לומר עכשיו, והשקעתי, כמו שאתה יודע, איזה 20 שנה אני כבר אה, מושקע בזה, אה, ואני לא עושה את זה למטות רווח, אה, זה פשוט, אה, אני גם חושב שזה... אה, it's a privilege להיות במצב שאפשר ליצור משהו כזה, ‫ואני גם פגשתי אותך בזמנו מסביב לדבר הזה, ואתה אחד היחידים שבאמת, החוכמה, החוכמה שלך לראות את העתיד היא... ‫הדבר למעשה, כמו שאתה יודע, הדבר באמת מאוד מאוד פשוט, ואני אגיד, יש פה כמה מרכיבים, כמו שאמרתי, יש כמו, אפשר להגיד, כמה עמודי תווך. אחד, זה להתחיל לחסוך לילד. כשהוא ילד ילדיו, כשאני אומר ילד, זה הכוונה ילד ילדה, כשהילד נולד. בניגוד להיום, שלמעשה כולנו מתחילים לחסור רק כשאנחנו מתחילים לעבוד. ובמיוחד אצל הישראלים, הם מתחילים לעבוד הרבה יותר מאוחר מאשר האדם הממוצע באחוד, במדינות באחוד. דמוקרטיות צורה, אחרות. ציורים, נכון מאוד. גם, גם לימודים. גם וגם לימודים. גם אנחנו ויצור... הישראלי פחות או יותר מתחיל לעבוד. בצורה סדורה בין גיל 27 ל-28, אם אני לוקח עוד כמה שנים של לימודים וקצת טיולים וקצת אם אתה קצין בצבא וקצת זה, פחות או יותר אין לך למעשה 35 שנות חיסכון. כדי להגיע לאותם להגיע לאותם 70 אחוז. יש לך פחות או יותר, אם אתה באמת עובד 30 שנה, וגם ככה גם אתה לא תגיע גם לזה. גם אותם 70 אחוז תלויים ב... ב, ב בהכנסה שלך. בהכנסה שלך, וגם איך השוק עובד. נכון. מכיוון שאף אחד מאיתנו, חוץ מהעשירים, עשירים, לא יכולים לצאת ל ל לפנסיה בלי, לש בלי שהכסף הזה שיפ שיפרשנו, לא צמח. נכון. הצמיחה היא מאוד מאוד חשובה. וכשהולכים ל... ‫לחברות, להשקעות, איפה שהולכים לפנסיה, ‫אז הם עושים את החישובים ‫לפי שמונה, תשע וכולי. ‫וגם אלה לא תמיד, זה לא תמיד... ‫-אחוזים, שמונה, תשע אחוז, ‫אתה מתכוון. ‫שמונה, שמונה, תשע אחוז, לשנה. ‫-לשנה. ‫מצטבר, מצטבר. ‫אוקיי, אז בואו נתחיל באמת ‫כדי שאנשים יבינו. ‫אז קודם כל צריכים להתחיל ‫למכיס סכון כשהילד נולד, ‫אחר כך, איפה הכסף הולך בכדי שהוא יגדל, שהוא יצמח? לאורך 70 שנה, לאורך 70 שנה, ולמעשה, למעשה, וההכנסה, איזה אחוז אנחנו מחשבים... זאת אומרת, כמה מכניסים לתוך הקופסה הזו ש... קודם כל, שעתידית? ‫-קודם כול, כמה מכניסים לקופסה הראשונה, לכמה שנים זה מושקע, איפה זה מושקע, ‫ואיזה אחוז אנחנו, ‫על איזה אחוז אנחנו בונים. ‫אוקיי, בוא נפרט. Yeah. החלק הראשון... להתחיל לחסוך מהיום הראשון שאנחנו נולדים. מי חוסך? הרי אתה לא עובד. מה ההורים שלך צריכים לחסוך גם בשבילך? זאת, זאת הנקודה הכי חשובה באמת. המודל, במק... ש... המודל שאנחנו, כן, שאנחנו כן, מציעים אכון. זה להתחיל עם הילד כשהוא נולד, והמדינה המדינה מייצגת אותנו, את האזרחים, ואנחנו האזרחים דורשים. שהמדינה תפקיד לכל ילד בישראל, אנחנו מדברים עכשיו, תפקיד עשרת אלפים דולר בחשבון של הילד ילדה. יכול לתת את זה בשקלים, אבל את האקוויבלנט לעשרת אלפים דולר. זאת אומרת, זה, זה סכום חד, חד פעמי. פעמי שהמדינה נותנת. חד פעמי. ואחרי זה היא יוצאת. ואחרי זה היא יוצאת, ובישראל... ו ו ‫-וחשוב להזכיר שזה צריך להיות גם דיפרנציאלי, כי אם זה בין, לא, ‫תוחלת הפ... החיים שלו שונה כן. מאשר בת. זה גם אפשר לעשות, ככה דיברנו בזמנו, נכון, אם אתה זוכר. נכון נכון. דיברנו שהבת תקבל קצת יותר, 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 מכיוון שיש לה תוחלת חיים יותר גדולה. ‫תוחלת חיים, והיא גם יוצאת ללידות. ‫נכון אבל, מאוד, והיא יכולה לחסוך. ‫אבל וזה דבר שאפשר לעשות, אבל בחישובים שעשיתי עכשיו, עשיתי עשרת אלפים לכל אחד, מכיוון שהסכום עצמו יותר גדול ממה שדיברנו בזמנו. אוקיי. אבל בוא נראה על עשרת אלפים מה זה נותן, כן? אז עשרת אלפים, והכסף נכנס באות יום שהילד נולד, הוא מיד יוצא. אבל החשבון נפתח על שם הילד. על שם הילד דוד פסיק, וזה שייך לילד. זה לא שייך יותר למדינה, זה לא שייך יותר לאף אחד, אבל הכסף הזה... אבל גם הילד לא יכול להוציא משם כלום. אף אחד לא יכול לגעת בזה ל-70 שנה. ולמדינה לא נותנת אחריות יותר, זה, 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 זה השקעה חד פעמית. ‫-זה קריטי, משום שבמודל שקיים היום... בעתיד המדינה תהיה חייבת לתת הרבה מאוד כסף כל, ‫ולעשות לא כספי העברות, קוראים לזה. זה גם לא יעבוד, שהמדינה לא תוכל לעשות <צור> את, <קוד> את זה. <קוד> לא תוכל לעשות את זה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על משהו שהוא עשרת אלפים, זה יהיה במדינת ישראל, בגלל שה... בארצות הברית, למשל, זה, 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 זה יעלה למדינה 0.16 אחוז. ‫מהתל"ג. ‫מהתל"ג. ‫במדינת ישראל במדינת כמה ישראל זה יוצא? במדינת ישראל בגלל שיש לנו יותר ילדים, שזה מבורך. ‫והתל"ג יותר נמוך, ‫אז זה יוצא בערך 0.5, זאת אומרת, ‫0.5 אחוז שנתי. ‫-0.5 חצי אחוז. חצי 05 אחוז. חצי אחוז שנתי מהתל"ג ‫שמדינה משקיעה היום בכל מי שנולד. ‫זה הכול. ‫-זה הכול. ‫-0.5 אחוז. Okay. ‫זאת אומרת, הסכום לא הזה, הרבה. ‫זה הרבה כסף, ‫אבל הסכום הזה הוא affordable and sustainable. ‫המדינה יכולה לעשות את זה. ‫עכשיו, הכסף הזה יוצא מיד. ולא הולך, לא לבנקים ולא לפנסיות, לחברות שעושות את זה היום, מקימים New Wealth Funds, National Wealth Funds. וכל, ש, אני מציע בישראל, כל שלוש שנים להקים כזה Wealth Fund. וכל הכספים של כל הילדים שנולדים במשך השלוש שנים האלו, נכנסים, נכנסים לתוך ה-Wealth Fund. ‫לקרן נוס, שונה. חדשה, חדשה. כל שלוש שנים קרן חדשה, חדשה. לחלוטין. ‫למה? Oh, lma, למה? מכיוון שאם נעשה קרן אחת, זה יהיה לוויתן ענק, גם ככה היא תהיה ענק. ואנחנו רוצים שגם ה-Wealth Funds יתחרו אחד עם השנייה. Okay. בטבע, בטבע, באבולוציה, השלושת עמודי התווך הם competition, cooperation, adaptation. זאת אומרת, אם אנחנו לא נעשה competition ביניהם, הם יסתעבו. אנחנו צריכים לדאוג שהם יעשו, יעבדו... מי ינהל no. את הקרנות הללו? צריכים, המדינה צריכה להוציא את החוקה שמקימה את זה, ובתוך החוקה עצמה יש רשימה ברורה, אנחנו נעשה, נביא הרבה אנשי אקדמיה ואנשים מהעבודה, מעולם מה, הכספים, מה, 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 ממגזרים תעשייתיים תעשי, שונים. שונים, גם את הקהל, גם אנשי אי yeah. כדי שיבינו לאן אנחנו הולכים. מכיוון שזה באמת, החולשה היחידה ש, שאפשר לומר יש לנושא הזה, זה <laughs> הצד האנושי, yeah. מי שינהל אותו. מכיוון ש... אבל אנחנו ניצור מסגרת כזו להקטין את ההזדמנויות, לעשות שחיתויות ודברים כאלה. גם המנהלים שינהלו את זה לא יקבלו משכורות ענק כמו שיש היום בעולם הכספים. יתוגמלו בסדר וכולי, אבל גם יהיה, גם יהיה להם, זה לא יהיה כל שלושה חודשים יקבלו בונוסים, זה יהיה בונוסים אולי על סייקל של, של כמה שנים וכולי. אבל בואו לא ניכנס לזה, זה דיטיילס, חשובים מאוד, אבל קודם שאנשים יבינו באמת איך הבניין הזה יהיה בנוי. עכשיו כל קרן כזו, אוקיי, למעשה אה, מתמחה בהשקעות בתעשיות. ובכלכלה האמיתית ולא של בבורסות. של, של המדינה עצמה. של אותה מדינה, ואסור להם אס... יהיה לעשות את זה בהשקעות מחוץ למדינה. אסור להם להשקיע מחוץ למדינה, אסור להם להשקיע בבורסה. הם יכולים לקנות חברות מהבורסה, ‫to take them private, ‫שיהיו חברות פרטיות, uh, פרטיות ‫ולהשקיע, ולה, ולהשביח אותן ולטפח אותן. עכשיו, אנחנו צריכים לדבר על... על, על הסכומים שאנשים יבינו, שפה יותר... לא מדובר בכספים קטנים, למרות שזה רק עשרת אלפים, וזה רק חצי אחוז מהתל"ג. כל שנה במדינת ישראל נולדים בערך 200 אלף ילדים. בוא נגיד 200 אלף ילדים, זה שני מיליון, מיליארד דולר. שני מיליארד דולר בשנה. זאת אומרת, הקרן מקבלת שני מיליארד דולר, אם זה כל שלוש שנים, זה שישה מיליארד דולר. זה הרבה כסף, אפשר לעשות דברים נהדרים עם זה. זאת אומרת, אפשר להתחיל להשקיע בתשתיות של מדינת ישראל. אפשר להשקיע בהשכלה של הילדים. כמו שאמרת מקודם, אחד הדברים הכי חשובים זה תהליך של lifelong learning ‫של work -skilling, שאנשים יוכל... יהיו מוכשרים... מה, קרן תכשיר אנשים? מה שנעשה, הקרנות ביחד, יקימו את המסגרת הזו שאנחנו דיברנו עליה, שנקראת Maxi Life. שזה, למעשה, כשאנחנו דיברנו, לא היה AI עדיין, והיום יש את ה-AI, וכבר היום אפשר לבנות את זה, וה maxy הזה, זה יהיה באמת virtual person advisor, פרטי לכל אחד. ה-Secret Garden פינת השקט של כל אחד, שילמד על האדם, לא ינצל את זה בכדי לעשוק אותם ולמכור לנו פרסומת, אלא בכדי לעזור לכוון, לעזור, לכוון אותנו איך מתקדמים בחיים. לא רק בעבודה, okay. גם בעבודה. גם זה בש... עוזר אישי וירטואלי, מבוסס AI, שעוזר לפרט במשך כל חייו לקחת חלק מהסכום הזה ול... כדי, לה... כדי להשקיע בחינוך. ‫לא צריך לקחת מהכסף. ‫-אלא? ‫המערכות ידאגו, ‫קודם כול, אנחנו הולכים לבנות, ‫אנחנו נחזור לזה. ‫בואו נחזור לזה. ‫-אוקיי, אוקיי, בסדר. ‫אז זה ה-10,000 דולר הראשונים. ‫מה עוד מכניסים לתוך הקרן האישית הזו? ‫לא בריא, גמרנו, גמרנו. ‫לא, אבל לא, אני אגיד לאורך כל... ‫אתה לא מתחיל לחסוך בלבד פעם אחת. ‫ במקרה הזה, זאת קרן נוספת. מה שיש לנו היום, יש לנו את הביטוח הלאומי, קרן אחת. יש לנו את ההשקעות שנעשו באמצעות כספי המעסיק וכספי העובד, זה קרן שנייה. ‫אחר כך יש קרן שלישית, כמו שאמרת, אנשים משקיעים בדירות או בתוכניות ביטוח וכולי. הקרן הרביעית תהיה קרן עץ החרוב. זה קרן בפני עצמה, ואתה תכף תראה את התוצאות okay. ותראה שזה תוצאות משלימות, אבל... ונגיע לזה בסוף, שכדאי שאנשים יקשיבו ויראו איך שזה עוזר. זאת אומרת, אנחנו משקיעים את הכספים בכלכלה האמיתית של המדינה, משקיעים בתשתיות ועושים תוכניות לטווח ארוך. אין היום תוכניות לטווח ארוך. הממשלה לא תהיה מעורבת בזה. המומחים הכי גדולים במדינה, ומה שאפשר, מה שנקרא באנגלית best practice. את הדרך הכי עילה להשקיע ולטפח ולקדם וכולי. זאת אומרת, במשך זמן קצר, תוך כמה שנים, הכלכלה האמיתית של המדינה תתחיל לצמוח. ‫אוקיי, okay, אתה נותן כרגע את התוצר. לפני כן, אני רוצה קודם כל שאנשים יבינו מה אנחנו מכניסים לתוך אותו פול של חיסכון. Okay. היום אנחנו מכניסים... אחוז מסוים מהמשכורת שלנו, והמעביד מכניס אחוז מסוים. שני האחוזים הללו שהמעביד והפרט מכניסים, לא מספיקים לחיות שלושים שנה בפנסיה. בוא, אז בוא, אז אנחנו, לפי, לפי הצעה שלי, כל התוכניות שקיימות ממשיכות. אנחנו לא רוצים לשים את הכל בסל אחד, נכון? עכשיו יש לנו, בוא נגיד כמה, על בסיס של חמישה אחוז לשנה, נט קומפאונדד, וכמו שאנחנו מדברים, מצטבר, ‫5 אחוז, זאת אומרת, כל הרווחים של החברות וההשקעות שנעשות, כולם מושקעים מיד מחדש. מושקעים מחדש, מושקעים מחדש, ואחרי ב-5 4... אחרי ‫אחרי 14 שנה זה מכפיל את עצמו. זאת אומרת, אחרי 14 שנה זה לא 10, זה 20, עוד 14 שנה זה 40, ‫עוד 14 שנה זה 80, ‫עוד 14 שנה זה 160. זאת אומרת, אחרי 56 שנה זה 160,000. 160 ‫ 4... מיליארד. ‫לא, לא, לכל בן אדם. ‫-אה, לכל בן אדם, כן. ‫ב-14 השנים הבאות ‫מתווסים לזה עוד 160 מיליון, 160 אלף. ‫אנחנו בין המיליון עם המיליון. ‫זאת אומרת, לכל בן אדם, בן אדם, לפי החמישה אחוז, ‫מצטבר 320 אלף... ‫זאת אומרת, מ-10 אלפים דולר, ‫ברגע שהוא נולד, ‫בסוף, בשנות ה-70 של החיים שלו, ‫בתחילת שנות ה-70, ‫יש לו 320 אלף דולר. Okay. ‫אנחנו ממשיכים... ‫-אבל זה לא מספיק רגע, כדי רגע, לחיות. ‫רגע, רגע, רגע. ‫על 320 אלף דולר, ‫קודם כל צריך להסביר גם כן, ‫שאנחנו מאמינים שלא תהיה שחיקה של ערך הכסף, ‫מכיוון שכל הכספים מושקעים, ‫לא יהיו מושקעים בבורסה, ‫לא ייקחו הלוואות, ‫לא יגדילו את הסיכון, ‫ישקיעו רק בעסקים מניבים, ‫וכל הזמן ימשיכו להשקיע ‫בעסקים מניבים. ‫זאת אומרת, אם תהיה אינפלציה, ‫הערך... ‫ עולה. ‫-הכול עולה. ‫אז אני יוצא מתוך הנחה ‫שזה יהיה זהה להובק, מה שאומר. ‫אוקיי, זאת אומרת 320 אלף דולר לפי הערך של היום. ‫עכשיו, אדם לא מקבל את ה-320 אלף. ‫ה-320 אלף ממשיכים להיות מושקעים ‫באותה צורה, באותה צורה, ‫אבל מתחילים לשלם פנסיה. ‫פנסיה נוספת, רביעית. ‫למה פנסיה רביעית? ‫תכף אני אדבר. ‫-זו פנסיה ראשונה. Okay. זו הפנסיה הראשונה שהוא מקבל. אוקיי okay, אז... ‫-פנסיה אותי... שנייה, אתה מתכוון, שהוא, שהוא מקבל מהמעסיק? לא, אז פנסיה, ‫יש לנו גם את, ה, את הביטוח הלאומי. ‫אבל שוב, אתה, אתה לא רוצה לבטל את הביטוח הלאומי? כרגע אני לא רוצה לבטל כלום. אתה לא רוצה כרגע, בשנה האחרונה. אני לא רוצה לבטל כלום, okay. שאני לא רוצה לפגוע באף אחד. באף אחד. ‫אנחנו, גם אתה וגם אני, רק רוצים להוסיף דברים טובים okay. לציבור ולעולם. ‫-אוקיי. Okay. ‫אתה מחפה, מסתכל יותר עמוק בכל העתיד. אני רק מסתכל מסת זאת אומרת, בשלב הזה, לפי חמישה אחוז לשנה, על רדוסים בלנסים, אפשר, ולוקחים לשלוש מאות חודש, זאת אומרת, עשרים וחמש שנה, מגיל שבעים, ברגע שחגגו שבעים, yeah. עד גיל תשעים וחמש, ‫אינקלוסיב, הבן אדם, כל אדם, כל אדם כל שנולד לדור, לדור עצה חרוב, איש, אישה וכולי, כל אחד יקבל אלף שמונה וחמישים. דולר לחודש. תכפיל את זה לפי זה, זה השכר החציוני היום. הבנתי. זאת אומרת, זה לפחות מבטיח את השכר החציוני למשך 25 שנה בפנסיה. ‫בפנסיה. ‫-אוקיי. ‫וזה רק על בסיס אותם ‫10,000 דולר התחלתי. ‫-5%. ‫5%. אחוז בשנה. ברור. ‫עכשיו, אם אנחנו לוקחים זוג שחיים ביחד, כל אחד מקבל. ‫-כן. אומרת, אין להם רק את ה-6.5, יש להם 13. Okay. ויש להם עכשיו את השכר הממוצע. ‫-הבנתי. ‫זאת אומרת, לא צריכים, בשלב הזה לא צריכים ‫לשנות שום שינויים בדברים אחרים. חוץ מזה, היות והכלכלה עצמה תתחזק ותתעצם, גם הפנסיות האחרות ‫תהיינה יותר פתוחות. אוקיי, okay, הבנו. בסדר, זאת, אומרת, זאת אומרת, המילה... אנחנו דיברנו על עוד דבר נוסף. אוקיי, okay. okay, דיברנו על זה שבמהלך חייו של האדם, הוא יכול להוסיף לתוך... הפול הזה, הראשוני, דברים שהוא מקבל. כמו למשל, אה, אני יודע מה, מתנות שהוא מקבל לבר מצווה ‫או לימי הולדת, ‫ההורים שלו יכולים להוסיף לו. זה לא קבוע המספר הזה. אתה זוכר את, העץ, את הספר אה, שנקרא אה, באנגלית, ''Have you ever seen a retired tiger in the jungle?" ‫כן, כן. ‫או אה, בעברית? ‫אי פעם ראיתם דמר אה, בפנסיה בג'ונגל? בגונגל ‫והאמת, תרשה לי פה, ‫ואנחנו יושבים בבר... באוניברסיטת בר אילן וזה, ‫ולמעשה, האדם המציא את הפנסיה. ‫והמקום הראשון שאנחנו רואים ‫את הסיפור של הפנסיה ‫זה בדיברה החמישית של כבד את אביך ואת אמך ‫למאן יאריכון ימיך. ‫וכמו שאנחנו היהודים, ‫תמיד היו די פרקטיים, פרגמטיים, אז לפי דעתי, חוץ מזה שיחייכו אליך, אז אני אומר, אם הילדים רואים שאתה דואג להורים, אז הם גם ידאגו לך. ופה זה הסיפור. אבל בטבע אין פנסיה. גם הנמר, מלך הטורפים, כשהוא מגיע לגיל פנסיה, אז מישהו אחר טורף אותו. ‫ואנחנו שנינו, ועכשיו גם אלכס, ‫רוצים להגיע למצב... ‫-שלא יטרפו אותנו. ‫-שלא יטרפו אותנו. ‫כן, זה עד כדי כך. ‫אוקיי, אז בוא, זה הטנט הראשון, ‫זה הציר הראשון שדיברנו עליו. ‫איך אנחנו מוסיפים לתוך זה? ‫אבל לפני שאנחנו מוסיפים לתוך זה, ‫תן לי להשלים, שאנשים יבינו. ‫אז החמישה אחוז האלה, ‫שאנחנו מדברים האלה, אם אנחנו לא יכולים להשיג חמישה אחוז, אז כל הכספים האחרים שאנשים משקיעים במקומות אחרים על שמונה או תשעה או עשרה אחוז, מכיוון שהשנים שיש להם הם הרבה יותר... צרים צור, ‫זה לא, זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי. עכשיו, לענות קצת על השאלה שאתה אומר. אני חושב שמה שהיום קיים, המצב שקיים היום, אנשים לא יוכלו להכניס את אותם כספים שאתה מדבר. גם למקומות שיש להם כבר, לשלושת עמודי הפנסיה. לאנשים לא יהיה את הכסף. זה לא ייתכן. אם תחשוב על זה, ‫האדם יחסוך כל שנה... אם, אם הוא עובד 35 שנה ויש לו אחר כך שלוש, 25 שנה או 30 שנה, בואו נעגל את זה, 30 ו-30, אז הוא כל שנה, או הוא או היא יוכלו כל שנה לחסוך כסף לשנה? זה בלתי אפשרי. לא, אבל מספיק שאתה מוסיף בגיל, בגיל 5 קיבלת, אני יודע מה, מתנות, בגיל 13 מתנות, בגיל 18 זה, קיבלת, זה, או ההורים יש להם נכון, פתאום נכון, חיסכון. בכל ב... מקרה היום ההורים חוסכים לילדים, אבל אם אתה מכניס את זה לכזה פול, אז גם הוא נותן 70 שנה כזאת. Okay, אבל אני, החשש שלי... אתה צודק ב-100 אחוז, ‫ואני חושב שהזמן יעזור לנו לראות אם באמת הם יכולים לספוג עוד סכומים, מכיוון שאנחנו כבר מדברים על סכומים מאוד גדולים. אם תחשוב על זה, הה, הה, הסכום שישקיעו שיש, באותו eh, National Wealth Fund של השנה הראשונה של 2 מיליארד דולר, ואנחנו אומרים, זה עולה, זה צומח פי 32. זה כבר יהיו 64 מיליארד. זה הרבה כסף, ויהיו כל... יהיה ‫-אתה יהיה חושב שזה כל... מספיק. אני חושב שזה לא מספיק, <אח> כי אני חושב שברגע שאתה, אפילו לפי הדולר של היום, ובלי החמישה אחוז, 320 אלף דולר... ‫אוקיי, או 2,500 דולר לזוג, לא, ‫זה דיבר, לא מספיק לא דיברנו, כדי... לא, דיברנו, דיברנו, דיברנו 3700 לזוג. ואף על פי כן, 3,700 דולר לזוג, היום זה לא לחיות בכבוד, ‫זה לחבור, לחיות במה שנקרא במיניהו. ‫אבל יש את הדברים... תראה, באופן עקרוני, ‫באופן עקרוני אפשר יהיה להוסיף, במידה שאנחנו נראה, אני רוצה להיות זהיר. ‫אל תשכח גם כן שעד גיל 70, ‫לא כולם יגיעו לגיל 70. ‫אתה יודע את הסטטיסטיקה ‫יותר טוב ממני. ‫ולא כולם יגיעו לגיל 95. ‫זאת אומרת, בתוך ה-Wealth Fund הזה ‫יש עוד spare, יש עוד רזרבה. ‫איפה הולכת? אם אני נפטר, איפה זה הולך? ‫היא נשארת ב... ‫למי זה עובר? ‫לרזרבה בתוך ה... ‫-זאת אומרת, אף אחד לא זוכה בזה? ‫-כן, אלה שנשארו בגלל זה... הפנסיה שאפשר יהיה לשלם כנראה תהיה יותר גדולה מאשר 1,850, מכיוון שאפשר יהיה אז לשחטא, לחשב מחדש את הסכומים שאפשר יהיה לשלם. זאת אומרת, זה יהיה אולי לא 1,850, זה יהיה 2,000 או 2,500. אני רוצה להיות זהיר. אני השקעתי המון מחשבה בזה כל השנים האלו. ואני רוצה להיות נורא נורא זהיר, ולא, ו, ולתת לאנשים להמשיך להשקיע איפה שהם משקיעים. אחרי כמה שנים שנראה את הפעילות בכלכלה, ואיך זה נוכל אז... לשפר אני, את לשפר. המודל. אני, okay. אני, אני אולי לא אהיה, אבל אתה תהיה. בעזרת השם. לא, לא, זה יעשה זה שינוי, אני מאמין. המטרה ממין... בסופו של דבר, yeah. של מודל כזה, yeah. היא שבבוא העת, בעוד 50 שנה, למעשה... המדינה יכולה לצאת ולא לתת בכלל לילדים שנולדים מחדש את אותם עשרת אלפים דולר. אוקיי. כי זה, אני חושב, הדבר העיקרי שטמון פה. המדינה לא חייבת להמשיך כל... לאורך עוד 300 השנים הבאות להשקיע בכל ילד שנולד, אלא המערכת כבר מתחזקת את עצמה כדי שכל מי שיצא אחרי 50 שנה ימשיך לקבל את הפנסיות אפילו שלא המדינה לא הכניסה בהתחלה. מה שאתה אומר, מה שאתה אומר זה נכון? ‫ואז תלוי תלו, איך, איך, איך כותבים את החוקה, כן? ‫ואז הסופר-טראסט ביניהם, מוצ... ‫עושים סופר-טראסט נוסף, ‫שזה משקיע רק בשביל הכספים האלו. ‫אבל גם אני, אני חושב שאם גידול, ‫עם הצמיחה היותר גדולה של הכלכלה, ‫ואם התל"ג נהיה יותר גדול, זה, נכון שהסכומים גם יותאמו ל, ל, לעתיד, האחוז שייצא מהתל"ג הוא יהיה הרבה יותר קטן ‫משל החצי אחוז. זאת אומרת, יש לנו, יש לנו אפשרות להרחיב את זה בכמה, לכמה כיוונים, אבל אתה צודק. אבל מה דעתך על הרעיון שכשבן אדם נפטר, אז הכספים שהוא אסף לא נשארים בפול של כולם, כפי שזה קורה היום? אלא זה הולך לילדים שלו כדי להגדיל את הפול שלהם. ואז הפול שלהם למעשה כל הזמן גדל וכל הזמן משאיר יותר יכולת לקרנות להשקיע. אני חושב גם זה, זאת תהיה אופציה שיכולים להחליט, כן? ברגע שמחליטים את זה, אז הכסף במקום להישאר ולהיות, לחזק את, ה, את, ה, את הבסיס. זאת אומרת, אם למשל יהיו כמה שנים שלא יעשו את החמישה אחוז, ‫וב... ב, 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 איך אומרים? ‫בתוכניות אחרות יעשו פעות פחות, כן? אבל אנחנו נדע... נדע זה, זה יעשה מבוצעים. ‫תראה, אני, מה שאני אומר כן, לך... ‫כן, שאני אומר לך ‫גורם לכך בצורה מאוד ברורה שאחרי זמן מה, המדינה לא צריכה להמשיך. להשקיע את אותם עשרת אלפים דולר בילדים שנולדים. כי ההורים שלהם כבר יעבירו להם את החלק שהם לא ישתמשו בו. ואז יש להם אוטומטית פול. אתה תמיד רואה כמה צעדים קדימה. אז אני חושב שמה שאתה אומר, צריכים לרשום אותו ולדון בו בזמן שאנחנו... לא נוכל לעשות את זה עד שמדינה מחליטה לעשות את זה. זאת אומרת, אנחנו ברור, האזרחים ברור, ברור. יכולים להמליץ לממשלה. ‫-בוא נסכם. בואו נסכם. למעשה... מה שאנחנו צריכים, מה שאנחנו קוראים לו בפודקאסט הזה, זה להתחיל לחשוב על מודלים חדשים של חיסכון פנסיוני, על מנת שהילדים שנולדים היום, או הילדים אפילו שכבר בני 20 היום, יהיו מובטחים שכשהם יגיעו לגיל 70, יהיו מספיק משאבים בקרנות למיניהם, ולא יהיה גירעון אקטוארי שכבר כולם מדברים עליו, שהוא יהיה אסון נורא. לילדים שלנו, וזה ממש הילדים שלנו, זה לא אפילו הנכדים של כולנו. Okay. אם אנחנו היום לא נפתור את הבעיה בצורה ארוכת טווח, ולא לעשות פאצ'ס, כאלה דברים קטנים okay. שאתה אומר, מתקן פה, מתקן פה, מוסיף פה, מוריד פה, okay. זאת יכולה להיות הקטסטרופה של המאה ה-21. ולכן, מה שאנחנו הצענו פה זה רק איזו צורה של חשיבה, שיכולה לתת פתרון ארוך טווח, שבבוא העת, אפילו המדינה יכולה לצאת ולהגיד, זהו, נתתי השקעה של 50 שנה, אני יוצא ועכשיו המערכת עובד בתוך עצמה, לא צריך להשקיע. וגם, אני יודע, הדבר היותר חשוב, זה שאם אנחנו ממשיכים בצידו של המודל הזה, גם את המודל של ההשקעה וההפרשה של המעסיק והעובד, אז אנחנו בכלל מגדילים את ה... את, את כוח המשאבים של האדם יהיה בבוא העת כאשר הוא יצא לפנסיה ויכול להיות אפילו מצב שבו הוא יכול לקבל משכורת יותר גבוהה מאשר המשכורת שהוא קיבל תוך כדי שהוא עובד. יהיו הרבה אנשים, יהיו הרבה אנשים שלא, שהיו ברמות היותר נמוכות של הכנסה, או שלא או, לא התחילו בזמן, נכון, שזה שימיות. ייתן להם משכורת... ‫-הרבה בלי, יותר גבוהה מאשר כשהם בלי, עובדים. אני חושב שזה קרוב. ואז כולם ישאפו להגיע לפנסיה ולא יחששו להגיע לגיל הגמלאות עם החרדות שמא חלק גדול מאיתנו ירד ויפול לעוני. אני חושב שזה מספיק כדי להסביר את המודל בקצרה, זה אתגר למנהיגים שלנו. זה לא דבר פשוט, משום שלצערנו הרב, המנהיגים שלנו לא חושבים ארוך טווח. הם חושבים ממש שנים קדימה. לא רק שלנו, אבל גם במיוחד שלנו. לא רק שלנו, אבל באופן כללי של המין האנושי. אמרתי כאן אין שום צורך לטפל במשהו שיקרה עוד... נכון מאוד, אני יכול... אפילו עוד עשר שנים. נכון, אני יכול לספר פה שבעשור האחרון... הייתי הרבה מאוד אצל פוליטיקאים, ניסיתי לשכנע אותם לקחת את הסוגיה הזו כסוגיה שלהם בבית המחוקקים. בהתחלה כולם התלהבו ואחרי זה אמרו, וואו, זה גדול עליי, זה לא, זה, או, זה הילדים שלנו יטפלו בזה, אני לא רוצה לטפל בזה. וזו למעשה הבעיה של כולנו. אנחנו דוחים את הפתרונות שיכולים לפתור את הבעיה שעוד תיווצר בעתיד. והבעיה של כולנו הוא שאנחנו לא מתחילים לפתור בעיה, אלא אם כן היא מתחילה לכאוב. וזה ההבדל בין לפתור בעיה מראש, על מנת שבכלל לא תהיה בעיה. טוב, תודה פרופסור פסיג, ותודה דוקטור משה גרסטן חבר. תודה אלכס.